צ'טמן מדבר מתוך הקופסה. להזדיין? לא לבד, לא לבד. אוקיי. לא לבד, לא לבד. למה? לא לבד, לא לבד. עוד פעם? תגיד משהו אחר. לא לבד, לא לבד. לא לדבר איתי לפחות עד לסוף שבוע הבא. למה? ככה. מה עשיתי? לא לבד, לא לבד. עוד פעם? לא לבד, לא לבד. די כבר. לא לבד, לא לבד. גם אמא שלך. לא לבד, לא לבד. אוקיי. אז מה אני אגיד לך? שנייה, לא לבד, לא לבד. להגיד לך לא לבד, לא לבד? לא לבד, לא לבד. תגיד משהו אחר. מה זה? משהו אחר. נו? טיק טק, טיק טק, טיק טק, טיק טק. טיק טק. מה זה היה? שעון? נראה לי. יש לכם מזל שאני נמוך. יש לך מזל שאתה רב בקופסה. וארנב עושים תחרות מי יגיע ראשון הביתה. מי ניצח? את מי זה מעניין? מה אני אגיד על זה? טוב, תגיד משהו אחר. בוא נהיה אתה כמו תוכי. לך תזדיין. או, שקט כבר. מה זה? עכשיו אני חוצפן. גם אני. מה אתה אומר על זה? אני כל כך עצבני. אני אתקוע לך דוד. עכשיו אני חוצפן. גם אני. חלאס. כמה זמן? ני. אני כל כך עצבני. אתה בקופסה, אתה לא יכול לעשות לי כלום. אכלת אותה, ואכלת אותה. עכשיו אני חוצפן. כמה פעמים אתה זה מוזמן? ממש לא היום ששווה להרגיז אותי. כן, לא קשה, לא צריך להרגיז מישהו בתוך קופסה. חלאס. די כבר. די כבר. אתה עומד לבכות. די כבר. יש לך את טמבל. די כבר. די. חכה, יום אחד אני אשתחרר מהכבל. אוי,